עכשיו אתה אדון במועדון וכולנו מסכימים יש פה צירוף מתאים, נוכלים וגם פושעים ארבעים הגנבים החמה של טיפוסים מפוקפקים שזה בזה אמון נותנים בכל כאן מתחלקים ואותו כיסא יושבים ארבעים הגנבים תראו בגלי שאיש ירגיש את צינך אל תבריש זה לזה כיבוד נגיש אותך אני שעשע ולא תתקרגע או, אני מת עליכם חבר שבצינוק, אותו זה לא צחוק נוציא מציפון מהחוק נו, אז תתחיל ללמוד איך צריך לשדוד עם החיים הגנבים הגנבים אנחנו צוות כה מושלם לגנוב אצלנו זה בדם זה היה חלום כולם לחיות חיים של יושר באושר ובאושר כי עכשיו אתה חבר בכנופיה ועכשיו חייב להשתלב תגזול וגם תחמוס ואין לך מנוס כי זה חוזה לנצח שאותך מקיים אנחנו מזהירים אותנו לא עוזרים אז עשה מה שיאמרו לך ארבעים הגנב